שלום לכולם. בדוגמה שלפנינו תכננתי מכל דלק כניסה. מבט חתך מהיר יראה את גובה הנוזל והכיתוב מציין את נפח הדלק במצב הזה. נעבור לחלק המרכזי כדי להבין את תהליך הבנייה. שוב נשתמש במבט חתך זונל החדש ב-2015 כדי שנוכל להציג את תוכן המכל. נוסיף את אפקט ה-Ambient Occlusion ליצירת מראה ריאליסטי יותר. ניגע במידה המגדירה את גובה סימן המקסימום המוטבע על המכל. שמירתה כפייבורית בעץ הבנייה סייעה לי למצוא אותה בקלות. זכות עבודה עם ה-Instant 3D מופעל, ניתן לגרור את המידה ולחזות בשינוי באופן דינמי. שימו לב שהכיתוב מציין את נפח הדלק במכל, וסימן המקסימום גם הוא משתנה בהתאם. נכבה את אפקט ההצללה ונחזור אחורה בעץ הבנייה לשלב בניית הגוף הפנימי. השתמשתי כאן בכלי האינטרסקט שהוצג בגרסת 2013. הכלי יודע למצוא נפחים כלואים בין משטחים, גופים ומישורי רפרנס ולהפוך אותם בקליק אחד לגופי סוליד. בדוגמה הזו בחרתי את המישור המגדיר את גובה פני הדלק והעתק של הגוף המקורי של המכל כדי לקבל שני גופים נפרדים. לחיצה על כפתור האינטרסקט תיצור חלוקה לאזורים האפשריים. נבחר את שני האזורים החיצוניים בהם אני לא מעוניין תחת תיבת Regions to Exclude. האזור אותו לא סימנתי הוא הנפח הפנימי אותו אני רוצה לקבל. נאשר והרי התוצאה גוף המגדיר בדיוק את נפח הדלק במכל. נגלול שלב אחד למטה בעץ הבנייה ונראה איך מקשרים את הטקסט לנפח הגוף שיצרתי. אימצתי את הצעתה של גילי מאחד הטיפים הקודמים ויצרתי קאטליסט בחלק. על ידי הוספת רכיב הוולדמנט. הרשימה מכילה שני גופים, גוף המכל וגוף הדלק. ניכנס לפרופרטיז של גוף הדלק ונראה שניתן למפות כאן את הפרופרטי עבור הנפח שלו. בהגדרת אלמנט ה-Sketch Text שיצר הכיתוב עבור נפח המכל, ניתן בקלות לקשר את הפרופרטיז שאתם יוצרים לכתב המוצג בפיצ'ר על ידי שימוש בכפתור ה-Link to Property. נצא מעריכת הסקיצה, נבצע Roll to End ונחזור חזרה לסביבת ההרכבה. על מנת לאפשר לעמיתי לצפות בגרסה העדכנית ביותר של ההרכבה, נבצע פעולת Check-in לכספת. נדאג לסמן גם Keep Check-out כדי שלא יוכלו לבצע בשינויים, ולא נשכח להוסיף הערה שתירשם בהיסטוריה של הקובץ. זה כמובן למי מכם שעובד עם ה-Enterprise PDM כמערכת הניהול שלו. מקווה שזה היה מועיל. פגש בטיפ הבא.